שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. הרמטכ"ל, שר הביטחון, ראש הממשלה המודח יאיר לפיד, כולם נוזפים בממשלה הנכנסת על ההתערבות הבוטה שלה משיקולים פוליטיים בהתנהלות של הצבא. במקביל, הכנסת החדשה נערכת לחוקק את חוק איתמר בן גביר שייתן לשר המיועד לביטחון לאומי יותר סמכויות על משטרת ישראל. האם זה נכון או לא נכון להפעיל שיקולים פוליטיים בהתנהלות של רשויות הביטחון? כדי לנתח את הנושא הזה נמצא איתנו נבחר ציבור אחד שנמצא במגעים בלתי פוסקים עם הרשויות כדי לאפשר ולהבטיח ביטחון לתושבי היישוב שלו. שלום לפיני בדש, ראש המועצה המקומית בעומר. שלום, ברכה. נו, אז מה אתה אומר? מותר או אסור ששר הביטחון יוכל להנחות את המפקד בשטח, ואותו דבר לגבי שר לביטחון הפנים? בוא נעשה הפרדה. צה"ל הוא צבא העם וגוף עצמאי. צה"ל לא יכול לבוא פוליטיקאי כזה או אחר ולתת פקודות לצבא או להנחות את הצבא או את הרמטכ"ל לבצע ככה או ככה, לשחרר את זה או לשחרר את זה. צה"ל חייב להיות עצמאי, הוא גוף מסודר עם פקודות, עם נורמות, עם סדר, סדר, עם סדר. אי אפשר לבוא ולהגיד יבוא שר ביטחון פנים או שר חוץ או שר להגיד לרמטכ"ל, תקשיב, הוא התבטא ככה וככה, אין מה לעשות, אל תשחררו אותו. זה לא, צבא זה פרה שאסור לשחוט, אסור לגוע בה. היא מתנהלת עד היום נכון, והיא תמשיך להתנהל נכון. רגע, אבל אני רוצה לשאול בנושא הזה, פיני. אני כקצין בכיר מגיע למיון לובש מדים, אני מאותו רגע איש צבא, אני לא מתעסק בפוליטיקה, דעותיי נשארות מחוץ לצבא, אני לא מתערב בדברים הפוליטיים כהוא זה, ככה צריך להישאר. במשרד הביטחון פנים זה קצת יכול להיות שונה, יכול לקבל סמכויות כאלה שיחזקו את המשטרה, או שיתנו סיוע תקציבי למשטרה, או שלשנות חקיקה כזו או אחרת שתאפשר לביטחון הלאומי לעבוד יותר נכון, כמו חקיקה של שינויי, ששינוי חוק המעצרים, אנישה מינימלית למשל, או בשר, בחוק, אגב, מתי אתה זוכר ב-20 שנה האחרונות שבנו בית מעצר או בנו כלא? אין, כולם כן. הולכים על מעצר בית, כן, איפה לשים אותם. כן, אבל זה לא כן, השאלה, אני רוצה לחזור לשאלה המקורית. גם לגבי הצבא, אז זהו, גם לגבי הצבא וגם לגבי המשטרה, מה שאנחנו רואים זה שהערכים והנורמות שהפגין בשבוע הזה צה"ל, כאשר הניש בחומרה לוחם על התבטאות פוליטית, שאין מחלוקת על כך שהוא עשה משהו לא בסדר, אבל רבים בציבור תופסים את האנישה גם כמוגזמת, וגם תוהים אם אותו חייל היה אומר, עוד מעט יבוא יאיר לפיד ויעשה פה סדר, הוא היה מקבל את אותו העונש. במסגרת הזו, הציבור בישראל, כפי שמתבטא באמצעות רוב נציגיו בכנסת, לא מרוצה מהערכים שיש בצבא. עכשיו, אם לפוליטיקאים אסור לגעת בצבא, מה יעשה הציבור? תראה, אתה עושה הכללות, כי אתה אומר רוב הפוליטיקאים, זה לא נכון, רוב, ישמיעו את קולם, 2, 3, 4, 5, זה עדיין לא רוב. רפול, הייתי אומר לרפול, תראה, יש המון, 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 אומר לי, כמה זה המון? אומר לו 5, אומר לי, 5 זה לא המון. אוקיי? הצבא היום עושה פעילות שהיא לא כל כך מתאימה לצבא, היא יותר מתאימה לשיטור. נכון, יש עשרות אלפי חיילים שעושים עבודות שיטור, עושים פעילות שהיא במקומות אחרים לא עושה אותה הצבא, ותמיד יש חריגים כזה או אחר של הגדל בבית, התחנך על משהו כזה או משהו אחר. אז חריגים ובודדים, יש לנו 2, 3, 4 מקרים כאלה בשנה, אי אפשר לעשות הכללה לצבא. ואנשים האלה מקבלים איזושהי ענישה סמלית, בוא, 10 ימי מעצר או 5 ימי מעצר, זה עדיין לא עונש שהוא, זה צריך להעביר מסר. והצבא לומד... בוא נראה מה קרה לנו בחודשיים האחרונים. הוא לומד מהטעויות האלה ומעבירים מסרים, עובדה שהחייל התנצל והבין שלא היה בסדר, אבל אני אומר, עדיין לא להכניס את הצבא לכל המשחק הזה הפוליטי, אסור, כי הוא צבא העם. אם אנחנו נתחיל, אנחנו נגיע למדינות דיקטטוריות ונגיע לאנרכיה, הצבא מחוץ למשחק הפוליטי, נקודה. אז האם הצבא באמת מחוץ למשחק הפוליטי? בוא רגע נרד לעומק העניין. אז היה לנו את האירוע הזה. לפני שבועיים היה לנו קצין שדרך וכיוון את הנשק שלו לעבר מפגינים יהודים שמחו נגד הפיגוע באריאל, לא נגעו בו. 3 ימים לפני כן, חייל עצר, אנרכיסט בחברון, באירוע אחר שקרה לפני שבועיים, צהל לא נגע בו. חודש לפני כן, מפגינים בצומת חווארה, אחד מהם מרסס גז פלפל על מגד, אירוע חמור בצורה בלתי רגילה, זורקים אותו ואת החבר שלו למעצר מנהלי לחודש, בלי לאפשר
להם לראות עורך דין. האם באמת אפשר לומר כאשר אלה הנסיבות שצהל חף מפוליטיקה? האם אפשר להסתכל ולומר, אלה לא חריגים, זו תופעה. צהל מפגין יד קשה נגד חיילים שפוגעים באנרכיסטים של השמאל, ואת אותה יד קשה נגד מפגינים מימין. זו כבר תופעה, פיני. איך אפשר לומר שהפוליטיקה מחוץ לצבא? אתה לא רואה הכל, אנרכיסטים חוטפים לא מעט, ובצדק, ומטפלים בהם. אבל אני אומר לכם, אני הייתי מפקד בגזרה, והיה בא מתנחל ומרסס בגז פלפל מפקד אצלי בשטח, אני אומר לך חודש ויצא בזול. אין, לא מרימים, בטח לא יהודי ירים יד או יפגע בחייל. מילא אנשי שמאל שהם יותר גרועים. אז בוא אני אספר לך. אנשי השמאל האלה יותר גרועים מוכבים ויותר גרועים פלסטינאים, אוקיי? הם מבחינתי יותר גרועים. זה סרטן בלב העם היהודי, אוקיי? אז למה הם לא עצורים עכשיו? למה החייל יושב מחבוש והאנרכיסטים שהציקו לו לא עצורים? קודם כל, חלק מהם נעצרים, חלק מהם... אחד נעצר ושוחרר אחרי 3 שעות. זה נתון, אחד מהם נעצר. הצבא בודק את עצמו, מה לעשות? אנחנו מדינה דמוקרטיה, החיילים צריכים באיפוק, צריכים לעשות את זה נכון, צריך לעשות את זה חכם, ולטפל בהם בצורה חכמה, ולהביא אגב משטרה לשם או מג"ב שיטפלו בהם, ולא חיילים צריכים להיות במגע הזה. אבל אני עדיין חוזר ואומר, הצבא חייב להיות מחוץ למשחק הפוליטי. אני עם כל הצידות שלי בבן גביר, הוא לא יכול לדבר ככה על הרמטכ"ל, הוא לא יכול לתת הוראות, הוא לא יכול להתחיל לעודד, אתם יודעים, אתה זוכר שבגץ התערב בהחלטה של הרמטכ"ל בהדחה, שזה היה דבר חמור מאוד, אם אנחנו מדברים על לטפל בבגץ בדברים האלה, הוא לא יכול להתערב בהחלטה שיפוטית צבאית, חד משמעית, בזה צריך להתחיל אגב, וזה הדבר הכי חשוב צריך להתחיל. בג"ץ לא יכול להתערב בהחלטה שיפוטית ובהחלטת רמטכ"ל. זו הייתה חוצפה ממדרגה ראשונה, השפלה של המערכת הצבאית ושל הרמטכ"ל. שמה חקיקה שאנחנו מדברים עליה צריכה להתחיל משם. אז באמת התחל לדבר על החקיקה ועל המשטרה. בוא נתחיל ממה שאומר החוק הנוכחי, חוק יסוד הממשלה, אומר שבכל החלטה של כל עובד מדינה, גם אם הוא לובש מדים, למעט אם מדובר בהחלטה שיפוטית, כמו ההחלטה של המג"ד בעניין המחבוש, לשר מותר להתערב ולהיכנס בנעליו של מי שקיבל את ההחלטה. אם המשטרה החליטה לעצור אדם, מותר לשר להיכנס למעצר ולהוציא את העצור. אם לצורך העניין הוחלט לתת פקודות מסוימות, זה החוק היום, זה חוק יסוד, לא חוק. אני לא מכיר אירוע כזה שמישהו נכנס למעצר ובא שר והוציא אותו מעצר. חבל אני לא מאוד, מכיר אירוע כזה. חבל מאוד, אבל לא, לא, זה חשוב להכיר. אני לא מכיר אירוע כזה ואני מקווה שלא יהיה אירוע כזה. כי אז אנחנו מתחילים, היום יהיה שר בן גביר וכל מי שימין ייכנס לכלא הוא יוציא אותו, ומחר יהיה שר מימי השמאל וכל אנרכיסט וכל מחבל שיכנס לכלא יחליט להוציא אותו, אין דבר כזה. שר לא אמור להתערב. תראה, גם בהחלטה של מפקדים, גם במשטרה בשטח, השר לא יכול לבוא ולהיכנס באמצע ולהתחיל לשנות כל מיני נועלים. אי אפשר, הוא לא יכול לנהל את המשטרה. הוא נותן מלמעלה הנחיות, תקציבים, מינויים, הוא מעורב במינויים הבכירים, זה נכון. אבל הוא לא יכול להתחיל להתערב בכל נקודה ובכל החלטה, בכל מעצר. אי אפשר לנהל ככה מדינה. אוי ואבוי אם זה יקרה לנו. אנחנו, זה טוב לצד אחד, זה טוב לקבוצה מסוימת, זה נוח לקבוצה מסוימת, אבל אחר כך זה יכול להתהפך עליך. זה בא בכל הכיוונים. אז תן לי לשאול אותך, פיני בנדש, דווקא אתה... אבל גם להתהפך ואסור ליצור תקדימים כאלה חד משמעית. אז אני רוצה לשאול אותך, דווקא אתה בתור ראש עיר, נבחר ציבור, שעומד בראש מערכת, אם לצורך העניין התקבלה החלטה שמעוררת תרעומת ציבורית ולא נושאת חן בעיני השר, אני לא מדבר על מצב שבו השר מנהל וחותם על כל צו מעצר ועל כל צו שחרור. החוק כרגע מסמיך את שר לביטחון פנים לבטל מעצר. זה בסמכות שלו. הציבור לא רוצה מעצר מסוים. ניקח דוגמה רק לפני שתרד לפרטים. באמצע אירועי שומר החומות, המשטרה עצרה צעיר מלוד שהיה נתון ללין של ערבים, שלף את הנשק שלו, אפילו לא ירה וגם לא דרך אותו. נעצר ללילה שלם במשטרה, הלא אבל בכפו היה ברור שמדובר בתגובה מדתית של הגנה עצמית. מה יכול שר לביטחון פנים לעשות במצב כזה? התשובה היא, החוק מסמיך אותו לבטל את המעצר. אתה לא חושב ככה? לא. לא, הוא צריך לעשות במסגרת הנהלים. קודם כל, כל האזרחים שיורים ומצילים חיים, מצילים את עצמם, היום אוטומטית, זה תקנה מיד שצריך לשנות אותה. היום אוטומטית המשטרה עוצרת אותו, פותחת לו תיק, לוקחת לו את האקדח, ואחרי בדיקות שלוקחים 3, 4, 5, חצי שנה, אם הוא פעל על פי הנהלים, מחזירים לו את האקדח, וכל החצי שנה הזו נשאר בלי הבטחה אישית.
זה צריך לשנות, וכבר מדברים על זה, אגב, עוד לפני בן גביר, מדברים על זה לשנות את הכלל הזה, שבן אדם שירה על פי הכללים, אזרח והציל אנשים אחרים, לא עוצרים אותו, לא פותחים לו את התיק, לא לוקחים לו את הנשק, ולא מפקירים אותו. זה תהליך, אבל מסדירים את זה בחקיקה, אבל לא בהחלטה של צהר להגיד, אוקיי, זה ירה ככה, אני חושב שהיה בסדר. נו, אבל מה לעשות, פיני בלס, שזה החוק? מה לעשות שזה החוק והנועל שאתה ציטטת, שהוא נועל קיים, הוא לא חוקי, הוא סותר חוק של הכנסת. אז לא, תשנה את הכללים, תשנה את החוק, אבל לא בהתערבות של שר כזה, אלא מקרה ספציפי כזה, הוא חייב להיות גורף, הוא חייב להיות, לא מקרה ספציפי ששר יחליט ברגע זה ככה, ברגע זה ככה. תשנו את זה, תעשו תקנות, תשנו חקיקה, שהיא תכסה את כל מה שהשר היום חושב לנכון שצריך לשפר, אבל לא בהחלטה שלו כזו אחרת, ספציפית לגבי בן אדם זה או אחר, זה חייב להיות כלל ברור. ולכן אני עם כל הזה שאני מסתכל ימינה באמת לא רואה אף אחד ואני איש ימין ימין, אני עדיין חושב צריך לשמור על השלטון ועל הדמוקרטיה ולעשות כללים ברורים ובחקיקה באמת לתקן חקיקה שתאפשר. אני הרבה פעמים אומר שדבר מנוגד, שמדינה דמוקרטית כדי לשמור על הדמוקרטיה שלה היא חייבת לחוקק חוקים לא דמוקרטיים, אוקיי? היא חייבת כדי לשמור על הדמוקרטיה שלה, ולכן יהיו כמה חוקים כאלה כדי לשמור על הדמוקרטיה שלנו. פיני בדש, השריף של מזרח הנגב, תודה רבה שהיית איתנו הבוקר הזה, ראש המועצה המקומית בעומר, תודה רבה. של כל הנגב, לא רק המזרח. של כל הנגב, תודה רבה. ובנימה הזו אנחנו נזמין אתכם צופות וצופים יקרים להצטרף אלינו לתכנים נוספים גם ביוטיוב, גם בפייסבוק, בכל מקום שבו אנחנו נמצאים תהיו גם אתם, תשתפו, תספרו לכל העולם. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.